מאוד חשוב ללמוד את הביטחון, פירושו שאדם שיש לו פת היום, מאמין שכל מה שהבורא יסדר לו, לא צריך לדאוג על זה. אני מראה אותי שיש לו פת היום, ואומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמנה. כולם מפרשים שהוא דואג למחר. אבל הרבי מקוצק אומר חידוש יפה, שהוא בטוח שהיום יאכל, גם זה אל תהיה בטוח. מי שיש לו פת היום, ואומר מה אוכל למחר, מחר אולי יהיה לי, אולי לא יהיה לי, אבל היום יש לי, אתה מקטני אמנה. אל תהיה בטוח שהיום יש לך. למה אתה מתפלא? הרבה אנשים בבוקר יציל וחלב, לערב ימולל ויבש. אני אראה לכם עשרות של האנשים שאני הכרתי אותם. בבוקר היו כמו עריות מהקהילה שלי. יום אחד, מכה אחת נעלמו. או תאונה חס ושלום או דבר אחר. כן, האדם לא יכול להיות, הביטחון זה שהאדם תמיד יהיה מרגיש קשר עם הבורא. ואם האדם עושה את ההשתדלות, ובכל זאת אין לו, לא צריך להתלונן על אף אחד. זה רצון הבורא שיהיה לך כך. ואם רצון הבורא באמת שאני יהיה לי, לא יהיה לי מספיק, זה כנראה לטובתי. מפי העליון לא תצא הרעות. אין רע מהקדוש ברוך הוא. הרע אנחנו יוצרים אותו. אנחנו גורמים לרע. למה? כמו שמסבירים את זה בספרי הקבלה, שהקדוש ברוך הוא משפיע את הטוב. איך? על ידי שאתה מתעורר מלמטה. כמו הסברתי לכם פעם, כמו שיש פעמון, ולמטה יש חוט. כשאתה מנענע את הפעמון, למעלה זה מרעיש, נכון? אז איפה הפעולה? למטה. גם ככה בספרי הקבלה אומרים, יש התערותה דלטטה. כשאתה מעורר, ואתה בוטח באשם, ואתה מאמין באשם, הקדוש ברוך הוא יסדר לך. ולמה האדם ייקח את המקצוע? זה חשוב מאוד מה שאומר חובת הלבבות. שאתה בחרת לך מקצוע כזה, אתה מקצוע כזה, למה? סימן. תבחרו מה שאתם אוהבים, שזה סימן שבורא עולם נתן לכם את המקצוע הזה. למשל, יש אדם אוהב להיות אינג'ינר, יש אדם אוהב להיות שוחט, יש אדם אוהב להיות מוהל, יש אדם אוהב להיות רב. תיקח לא בגלל הכסף, תגיד, או, זה הכי טוב היום, עבודה הכי טובה, אתה יודע מה? תלך לעשות בקרקעות, תקנה ותמכור אדמות, תעשה לי, לסת תהיה מיליונר, זה טעות. הרי לכם הרבה אנשים שאין להם פרנסה באותה עבודה. בהרבה מקצועות יש עשירים ויש עניים. יש אנשים ביעלומים, יעלומים. אני אראה לכם בקהילה שלנו מסכנים אנשים שביעלומים. שולחים להם אוכל. למה אתה מתפלא? שאל את אבא שלו, הוא יגיד לך. שהם תומכים בהם תומכי שבת. הוא אחד מהאנשים שתומכים. הוא אמר לי, יש בקהילה שלנו משפחות שתומכים בהם תומכי שבת. אתם להם בשבת הוצאות. אז זה לא תלוי, אתה מבין, זה לא תלוי. צריכים לקחת את המקצוע, מה שאתה אוהב. זה סימן שבורא עולם אוהב אותך. ונתן לך את המקצוע הזה. ואז אתה יוצא לעבודה. אתה חייב לעבוד. לא כמו הטיפש הזה יושב בבית שהשם ייתן לי פרנסה. השם ברא אותך שתלך לעבוד. זה בניינו של עולם. לא תוהו ברעה, שבת יצרה. בורא עולם ברא שכל אחד יעשה משהו. יש שעוסק בחינוך, יש שעוסק בבניינים, בונה בניינים, יש שעוסק נעליים, יש שעוסק בגדים, כל אחד צריך לעבוד. אבל הפרנסה, לא לתלות את זה בעבודה. כיוון שבכל מקצוע ומקצוע, יש עשירים מעניים, תיקח מה שלבך נוטה לזה, זה דבר גדול, זה חלק מהביטחון. תאמין שבורא עולם יספק את פרנסתך. עכשיו, אדם שהוא באמת בעל ביטחון חזק, בעל ביטחון חזק, הקדוש ברוך הוא יזמין לו את מה שהוא צריך. עכשיו אתם יודעים את הסיפור, אני אספר לכם תקווה שני סיפורים יפים מהגמרא במסכת כתובות. הגמרא אומרת שהיה עני אחד שהיה רגיל לאכול רק תרנגולת פתומה מבושלת. זה היה האוכל שלו, האוכל הכי יקר אז. היום מה הכי יקר? מה האוכל הכי יקר? סטייק, אה? סטייק מניו. זה מה שהוא אוכל. עני. בא לרבי נחמיה, אמר לו, אני אוכל עדשים, אני לא יכול להביא לך את הסטייק מניו הזה, אני אתן לך עדשים, אני אוכל. אמר, טוב, תביא עדשים, אכל ומת. ככה כבר. באותו סיפור, גמר בכתובות זה, באותו סיפור, בא אחד לרבה, ואמר לו, אני רעב. אמר לו, בבקשה, שב על השולחן. אמר לו, מה אתה אוכל? אמר לי לרבה, אני אוכל עדשים. אמר לו אותו, אני לא, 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 אני לא אוכל עדשים. אני אוכל רק סטייק מניו, התרנגולת פתומה אני אוכל. אומרת הגמרא, פתאום איך שהיו מדברים,
פתאום תח בדלת דפיקות. מי בא? אחותו של רבה. אחותו של רבה. אומרת, כמה זמן לא ראיתי אותך, אחי היקר, הבאתי לך מתנה, תרנגולת פתומה. אז אמר לו לאותו, אני בוא, בוא, בזכותך גם אני אוכל, בוא נאכל את זה ביחד. למה הראשון מת והשני קיבל? לא היה לו ביטחון. איפה, איך אתה יודע? איך אתה יודע? אמר לו, כן, תביא. הראשון אמר, תביא. לא היה לו ביטחון. אבל השני לא רצה לאכול. זה, הקדוש ברוך הוא הזמן לו, זימן לו תרנגולת פתומה. זה מראה לכם, אדם שהוא באמת מאמין ועושה את המאמצים, מה שמגיע לו הוא יקבל. מה שמגיע, לפעמים השם לא רוצה לתת לו לעשות לו תיקון. אבל מה שמגיע לך, אתה באמת יקבל. אתם יודעים את הסיפור המפורסם עם רבי ישראל מסלן. פעם הוא דרש על ביטחון. ואמר, אם האדם מאמין בדבר והוא באמת יחיה בזה, הוא יאמין, יקבל מה שהוא רוצה. אמר, טוב, אני קניתי עכשיו כרטיס הגרלה, שמחר אני ארוויח, בעוד שבוע מיליון. כמה זה היום? 20 מיליון? 40 מיליון. אני קניתי כרטיס הגרלה, ארוויח 40 מיליון. אני גם אתמול קניתי. טוב, תשמע, אומר לרבי, אומר לו, בישראל מסלנט, אתה באמת מאמין? באמת? ובטח אני מאמין. ואני חייב להרוויח, אומר, בטח, אתה תרוויח. אחר כך הוא הולך אליו בלילה, אומר לו, אתה יודע, כרטיס שקנית אותו בדולר, תשמע, מה דעתך? זה כרטיס טוב זה, תמכור לי אותו ב-$100. אומר, מה פתאום? ירוויח 40 מיליון דולר. אחרי שעה בא אליו, אומר לו, אתן לך מזומן, עכשיו מזומן, רואה $1,000 על השולחן. אמר, תביא! אמר, יא שקרן בן שקרן, אתה מאמין? אם היית מאמין, מוכרים 20 מיליון ב-$1,000. אתה לא מאמין, אתה רק אומר בפה, אני מאמין. אם לא היית מאמין, לא היית מוכר לי את זה ב-$1,000. למען, צדקו יגדיל תורה ויעדים.